ערב טוב אנשים יקרים, ליגת חמישית הוציא לדרך את המגזין השבועי שלנו. הייקה בארי החמיצה הזדמנות פז להתקדם בראשות הטבלה, זאת לאחר שהפסידה במפתיע 4-2 לאהבה נרגילה. יש לציין כי בארי לא הפסידה לנרגילה במשך שנה שלמה. הוורודים מצידם רשמו על מאזן מצוין באותו מחזור לאחר ניצחון ענק 6-2 על ארמני. תקציר השערים לפני כן. ודוגי עם כדור מצוין שמוצא את הרווח בין הקורה לברק, שער לארמני. בואו נראה את זה שוב, מטעה שם יפה את איציק, השכיב אותו ומכניע את ברק. מנגד, עוד הזדמנות של נרגילה, הזדמנות מצוינת, שטרית באגף שמאל, אבל גולדנברג מוצא את פרידמן, וזה ברגל שמאל בועט היטב לרשת. שימו לב מה קורה עכשיו, לא טעות, העתק של השער, שוב גולדנברג מוסר ושוב פרידמן. צמד יפה, נרגילה כובשת. ארמני לא ויתרה, יוצאת למתפרצת ותראו מה עושה ערן, ניסיון מוזר מחצי מגרש, ברק חושב שהכדור יוצא החוצה, קרייס מנפיק, הגיעה קלה במשקוף, הריקודים והחגיגות, נרגילה זוכה בניצחון חשוב על ארמני. חיים משבת לשבת, הכדור עגול. לא, סתם, באמת שיש לך את פסח שנשלחתי עם הכדורים שלו, סך הכדורים לגול. ונראה מה אם, יש פה תיקו אנחנו בתמונה. למרות שרני פרידמן ציפה שנקודות יתחלקו במשחק הזה, בארי מצידה עשתה יד שלה וניצחה את קריניצי 1-0. תקציר המשחק בכתבה הבאה. בפרץ ראשונה של בארי, שיילי בועט מצוין וקרמי עוד יותר בעדיפה מצוינת, מונע השער. שיילי מנסה בשנית, קרמי היה מצוין ועדף גם את זה. בואו נראה את קריניצי מצידה, אורון מנסה בשמאלית אופיינית, מלצרידיס מוכיח שגם הוא בכושר טוב. ומנגד, עוד ניסיון שנתפס על ידי השוער, התקפה האחרונה, מלצרידיס מוסר מצוין לשיילי, זה דוהר למרכז, ורואה את שחרבוס באגף שמאל, נגיעה קלה בין הבטן לשער, 1-0, שריקת סיום, גונג, חגיגות, בארי זוכה בנקודות. בואו נראה בהילוך החוזר, נגיעה קלה, יוצא, רק רשת, חגיגות בבארי, בקריניצי, יחשבו קדימה. צודרת הטבלה, הייקה בארי במקום הראשון עם 32 נקודות ומשחק חסר אחד. מנגד סנטה קרוז במקום השני עם 3 משחקים חסרים. ובין המקום השלישי אהבה נרגילה 2 משחקים חסרים ו27 נקודות. ובשאר הנושאים, בשבת האחרונה, טורנירי השבת עלו מדרגה. בשבוע שעבר 3 והפעם 4. בואו נתקדם עם טורנירי הבוקר. טורניר הבוקר בוולפסון, אותו ניצחה קבוצת גובה האריות לאחר ניצחון על קוסטה די פתח תקווה בתוצאה 1-0. בטורניר השני דוגוס ארגנטינות ממשיכה לשמור על 100% הצלחה לאחר ניצחון בליגה הפנימית על שכונת ברנר הכפר סבאית. בטורניר האחרון, טורניר הערב, ג'וני קיי מנצחת כצפוי את קרנפי ראשון בתוצאה 3-0. וכמובן גם טורניר בירושלים, טורניר ראשון בבירת ישראל, כאשר פרטים נרחבים על כך בכתבה שתשודר בקרוב. וליגת שלישי במחזור האחרון שלה, עוד יומיים רבותיי, זה קורה. לא פחות מ3 קבוצות יאבקו על הזכות מי תסיים אלופה. האם זאת תהיה לנוקס שכרגע מוליכה את הטבלה עם 26 נקודות, או שמה אולי אחת משני הדולקות אחריה, טריפל איקס עם 25 נקודות, או מועדון ספורט הפורום שגם לה 25 נקודות. זה המאבק על המקום הרביעי בין הפנתרים השחורים לבית ג'וני קיי על האפשרות מי לא תסיים במקום שלא מוליך לטורניר האלופות ומי תתחרה בגדולות באמת.